למערכת המנבסנט. עכשיו, ההמלצה שלי להיכנס למערכת זה כמובן דרך פורטל מוסדות חינוך. תעמדו פה על הלשונית קיצורי דרך, יופיע לכם מנבסנט. ברגע שתלחצו, אוטומטית תגיעו לדף הבית של מנבסנט, שזה בעצם הדף הזה. זה הכפתור שבעצם מפה נכנסים למערכת. פה בעצם מתבצע כל הדיווח של הילדים המחוננים והמצטיינים שלנו. אז אנחנו לוחצים פה על הכפתור. תידרשו כמובן להזדהות באמצעות קוד משתמש וסיסמה, או באמצעות קוד חד פעמי, אם תזינו את תעודת הזהות שלכם, ואחר כך אתם בעצם תגיעו לדף הבית. זה דף הבית שתגיעו בעצם של מערכת של המנבסנט. שימו לב שיהיה לכם פה פירוט לגבי כל המידע, בעצם מה שפלורית דיברה עליו. יש פה את כל המידע, יש פה את כל התאריכים והכל. חשוב להגיד שבעצם גם הבדיקה של רשימת ה-20% המופנים לשלב ב' וגם הדיווח שלהם בפעולת אישור מנהל זה באחריות מנהל בית הספר, והמועד האחרון הוא 31 לדצמבר. אז שימו לב, וזה חשוב מאוד. בעצם, אז איך אנחנו מסמנים תלמידים שאנחנו רוצים להמליץ עליהם לשלב ב'? נכנסנו למערכת המנבסנט, יש לנו פה סרגל עליון. אנחנו נכנסים ללשונית שנקראת ניהול הערכה, בוחרים בתפריט את מבחן סינון מחוננים, והלשונית הראשונה, דיווח הערכות למבחן. כמובן שהמערכת פה הותאמה למצב של מלחמת חרבות ברזל, ולכן ברגע שאתם תיכנסו פה, תוכלו לאתר איזושהי כיתה שעבורה אתם רוצים לסמן תלמידים. שימו לב שיש לכם פה מרכיב חדש בטבלה של חרבות ברזל, שעבורו תצטרכו לסמן 0 לכל התלמידים, ואז אתם תעמדו על שורה על תלמיד ספציפי, ותבחרו פה מצד שמאל האם הוא מופנה על סמך חוות דעת הצוות החינוכי, או לא מופנה לשלב ב'. זה מה שיש לכם. כמובן שיופיע לכם גם אופציה נוספת, אבל היא לא רלוונטית אלינו, כי אין פה כרגע איזשהו מבחן, אלא זה רק לפי המלצת חוות דעת. אז אני רגע חוזרת על המסך הזה. אנחנו נכנסים לכאן, מסמנים עבור כל תלמיד במרכיב חרבות ברזל 0, עוברים לצד שמאל, מסמנים עבורו לא מופנה לשלב ב' או מופנה על סמך חוות הדעת של הצוות החינוכי, מבצעים שמירה. זה מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות. כמובן שגם למטה אתם תוכלו להיכנס לרשימת תלמידים מופנים ולראות את כל אלה שסימנתם. והשלב הבא זה בעצם פעולת אישור מנהל עבור כל התלמידים שאנחנו רוצים להמליץ שיעלו לשלב ב'. כמה דגשים לפני ביצוע האישור, פלורית דיברה עליהם ואני אחזור עליהם כי הם חשובים. אז קודם כל מנהל מדווח כ-20% מתלמידי השכבה, כמובן לפי חוות דעת של הצוות החינוכי, וחשוב פה מאוד ההקפדה על איזון מגדרי כדי להבטיח בעצם ייצוג הולם של שני המגדרים ככל האפשר כמובן, ועל באחריות המנהל לבדוק את רשימת המופנים לשלב ב' לפני שהוא בעצם עושה את פעולת אישור מנהל. שימו לב, לאחר ביצוע אישור לא יתאפשר לבצע שינויים, זאת אומרת לא לגרוע ולא להוסיף במערכת המנבסנט, לכן זה ממש ממש חשוב לשים לב לזה. איך אנחנו נכנסים בעצם לאישור מנהל? שוב אנחנו עומדים פה על הלשונית של ניהול הערכה, בתפריט שנפתח אנחנו נלחץ על מבחן סינון מחוננים, והפעם נלחץ על אישור מנהל לדיווח. ייפתח לנו המסך הבא, יופיעו לנו פה רשימת התלמידים המופנים. שימו לב שגם למטה תוכלו להפיק את הקובץ של רשימת תלמידים מופנים, אם אתם רוצים לעבור על זה פעם נוספת, שזה מומלץ, לוודא שאכן הכנסתם את הכל כמו שצריך. ופה בעצם המנהל צריך לאשר את כל התלמידים, יש לו פה כמה פרמטרים שהוא צריך למלא אותם, ממש לקרוא ולסמן ב-V, למלא את הפרטים שלו, ורק אחר כך בעצם לבצע את הפעולה. אז שימו לב, ממש מומלץ, ואנחנו חוזרים ומדגישים, שימו לב שבאמת דיווחתם נכון את כל הרשימה, 20% שאתם רוצים להפנות, כי אחר כך לא תוכלו לבצע שום שינוי.
אז בואו נגיד שעברנו, בדקנו את הרשימה, סיממנו, מילינו פה את כל הפרטים, הגענו לשלב האחרון, לחצנו פה על אישור מנהל, ואז אנחנו חייבים לראות שקיבלנו הודעה שפעולה בוצעה בהצלחה. רק אחרי שנקבל את זה ונלחץ אישור בעצם, סיימנו את התהליך. ואני חוזרת ומדגישה, אחרי הפעולה הזו כבר לא יהיה ניתן לעשות שום שינוי. אז כמה דגשים מאוד מאוד חשובים שאני רוצה לחזור עליהם, שחשוב שתדעו לגבי המנבסנט. אז קודם כל אמרנו שזה באחריות מנהל בית ספר לוודא שבעצם כל ה-20 התלמידים נקלטו, והוא קיבל אישור מהמערכת שהפעולה בוצעה בהצלחה. וכמובן גם אתם תקבלו התראה, בהתראה אתם תוכלו לראות בחלק התחתון גם את שם המדווח ושעת הדיווח. חובה לשים לב שבאמת זה קרה. במידה ולא קיבלתם הודעה כזו של הפעולה בוצעה בהצלחה, יש לפנות, אנחנו ממליצים למוקד שירות ומידע ארצי, יש לכם פה את הטלפון, אני אקריא אותו, זה 073-398-3960, או בכוכבית 6552, שלוחה 2. שימו לב, בהיעדר ביצוע פעולת בעצם אישור מנהל, הרשימה של התלמידים המופנים לשלב ב' לא מגיעה לגוף הבוחן, והם לא יוזמנו למבחן של שלב ב'. לכן זה ממש ממש חשוב לשים לב. סיימנו את התהליך הזה, אנחנו בעצם צריכים לתת מכתב תשובה להורים על ההחלטה של הצוות החינוכי. אז לאחר שבעצם מנהל דיווח את הרשימה ועשה את פעולת אישור מנהל, הוא צריך להודיע באמצעות מכתב שהנוסח שלו נמצא בפורטל מוסדות חינוך, בדיוק את זה הוא אמור לשלוח, ופלורית כבר אמרה את זה, שבעצם אפשר, המערכת פתוחה לדיווחים כבר, והיא תהיה עד ה-31 לדצמבר, עד אז גם תצטרכו בעצם לשלוח את המכתבים להורים. במידה וההורים ירצו לערער על ההחלטה של הצוות, ירצו לרשום את המתאבן שלהם, את אחד הילדים למבחן רגיל, מבחן בתנאים מותאמים, בשפה מותאמת, גם הם יוכלו לעשות את זה, רק שהם יצטרכו להיכנס לפורטל הורים, שם הם יוכלו להגיש את הבקשות שלהם, שהם בעצם זה ייפתח מה-1 עד ה-31 לינואר, וכמובן אנחנו חוזרים ומדגישים שאם יש איזושהי מגבלה משפטית, ואסור למסור איזשהו מידע, אז חובה שזה יהיה מעודכן במצבת התלמידים, כדי שלא יישלחו בטעות מכתבים. אז זה לגבי הפעולות במערכת. אני רוצה לתת לכם קצת מידע לגבי שירות ותמיכה, שבעצם שתוכלו להיעזר בה. אז קודם כל, יש לכם את כל המידע בדף הבית, בדף המידע בפורטל מוסדות חינוך. גם במנבסנט בדף הבית, כמו שראיתם, יש. אם יש לכם שאלות ואתם רוצים בנושא של האיתור מבחני קבלה או איזשהו, אתם רוצים להתייעץ לגבי משהו שקשור בתוכן הפדגוגי, יש לכם בפורטל מוסדות חינוך אפשרות, אני עוד מעט אראה את זה, להגיש פנייה מקוונת. ואם יש לכם שאלות שהן טכניות או תפעוליות של איך לעדכן את הגורמי קשר או דיווח תלמידים במנבסנט, אתם מוזמנים לפנות לשירות ומידע ארצי, יש לנו מוקד, שוב בטלפון 073-398-3960 או בכוכבית 6552, אז אתם כמובן מוזמנים להיעזר בנו. ואני רוצה רגע להראות את הפנייה המקוונת שדיברתי עליה. אם אתם נכנסים בפורטל מוסדות חינוך, יש לכם בסרגל העליון הודעות ומתן שירות. שימו לב שיש לכם פה אפשרות לפניות. הפניות האלה זה פניות מקוונות שאתם בעצם מגישים, ואתם אחר כך מקבלים עליהן תשובה. אז זה ככה נראה בעצם. תוכלו לבחור, זה מתוך תפריט את הנושא הראשי, את הנושא המשני, למלא את התוכן, למלא את הפרטים שלכם, ויחזרו אליכם באמצעות הדואר האלקטרוני. בנוסף, יש לנו גם את הערוץ היוטיוב שלנו, של המרכז להדרכות ופתרונות דיגיטליים. אתם כמובן מוזמנים לסרוק את הברקוד. ההקלטה הזו של ההדרכה הזו תעלה לשם, היא תעלה גם לפורטל מוסדות חינוך. כמובן תוכלו לצפות בה בזמנכם. אז שימו לב שיש פה בערוץ היוטיוב שלנו גם את ההדרכה הזו וגם הדרכות נוספות של מערכות המשרד, אז חשוב שתדעו. וזהו, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה, שיהיה המון בהצלחה, שיהיה לנו בשורות טובות והרבה שקט וביטחון. תודה רבה.
תודה לכן רחלי וטלי, תודה לצוותי התקשוב, למרכז לפתרונות דיגיטליים על הסיוע וההיערכות לקראת ההדרכות המקוונות, תודה לצוות האגף למחוננים ומצטיינים, לרפרנטים במחוזות, ולכם מנהלים וצוותי חינוך יקרים על שותפות משמעותית בתהליך האיתור במחוזות ובבתי הספר. תודה רבה.